בפרק ח' פסוק ד' דיבור המתחיל וזה סדר מכותיו. שאור החיים הקדוש מוכיח לנו שרק במכות רבותיי שהיה בהם סכנת מוות, אז פרעה שלח לקרוא למשה ולאהרון. ראשונה מכת דם לא היה לו בו סכנת מוות, ומים לצמאו מצאו לו סביבות היאור, או היה קונה מישראל. לזה לא נרגש ממנה, לכן הוא לא התפעל מזה. בסדר, לא אכפת לו. אבל מקלחת, אתה לא רוצה להתקלח עם... לא, מקלחת היה מסתדר גם עם דם. לא היה אכפת. הוא גם ככה היה רוחץ. בדיוק. מכת צפרדע היו בה שני דברים. האחד, הרשת הכל. הרשת הכל, רבותיי, אתם יודעים מה זה לחיות בתוך צפרדעים? לא פשוט. והשני, שהיו נכנסים במעיהם. דכתיב, ובך ובעמך וכולי יעלו הצפרדעים. בך, הכוונה בתוכך. ומכה זו מבעל את הנפש ואין אדם בטוח בחייו. אתה יודע מה זה באדם מרגיש שנכנסה בו צפרדע בתוך הגוף, נכנסת במעיים, פתאום רואה אותו קופץ מהבטן. פתאום זה צורה כזאת, הוא מרגיש כאבים, שוכב במיטה, הוא בטוח הוא הולך למות. לא בלי כאבים. לא בלי כאבים. בלי כאבים, בטוח הולך למות. יש גם מדרש שאומר שכשהם עשו ישיבה, פרעה וכל הזה, אז הצפרדעים התחילו לדבר מתוך הבטן שלהם, ואז הם אמרו, אתם עושים שאנחנו... הם גם עשו ישיבה, הצפרדעים. יפה מאוד, זאת אומרת, היה להם בטן מקרקרת. יעלו הצפרדעים. ומכה זו מבעל את הנפש, ואין אדם בטוח בחייו. לזה אמר פרעה אל משה וכולי, ויעשר הצפרדעים ממני. מה זה ממני? ממני, מתוכי. פירוש מתוך בני מאב. ג' מכת כינים. מכת כינים הוא ביקש ממשה ואהרון שיסירו אותה? לא. למה לא? מכת כינים, כי הגם שיצטער, הגם שיהיה לו צער לפרעה, אבל אין שם סכנת מוות כצפרדעים שתנקוב בני מאב ותעשנו טרפה. ולזה, הגם שידע כי אצבע אלוקים היא, והעידו החרטומים כי אינם יכולים לעשות, אף על פי כן ויחזק לב פרעה, והוא לא קרא למשה ולאהרון כלל. למה? כי לא נפל עליו אימת מוות. ד' מכת ערוב, אימות שם בהמות ששלח השם בו, ויעלו וירעד מאוד, ותכף שלח אחריהם ואמר, לכו זבחו וכולי, אנוכי אשלח וכולי, העתירו בעדי. למה? כיוון כי במכת ערוב היה עליו פחד שלא יטרפו אותו. מכת דבר, לצד שהייתה במקנה לבד, הגם כי שלח וראה מקנה ישראל ולא מת אחד, אף על פי כן לא שט ליבו לבקש רחמים. למה? כל זמן שזה ברכוש, כל זמן שזה, לא אכפת לי. מכת שכין, לצד שלא היה בו סכנה, גם אפשר שנתכבד במכה זו. ממה שלא הזכיר השם בפירוש, כי גם היו בו שכין, ולא אמר אלא, כי היה השכין בחרטומים ובכל מצרים. אבל בפרעה לא היה, אז לא אכפת לו. לזה לא ביקש ממשה להתפלל בעדו. זה פרעה, מה אתה חושב? זה כמו כל השליטים הללו, קדאפי, כל אלה שכבר הלכו לגיהנום. אכפת להם מהעם שלהם? מה קרה עם גדאפי? איך? מה קרה עם גדאפי? מה אומר שם? מת, לא? מקדאפי? כן. בטח, הוא אמר שמי שימרוד בי נמחץ אותו בביוב כמו אח בראש. איפה הרגו אותו? בביוב, כמו אח בראש. מה הרגו אותו? העם שלו. המורדים, כן. מורדים. קדאפי הזה היה משוגע כל הראש. היה אדם אכזרי מאוד. ממש, היה כמו שכתוב בחז"ל, עם כל הגזרות שהיה עם כל ההגמונים הללו, שכל נערה שהייתה צריכה להתחתן, אז קודם כל היא הייתה צריכה להיבעל להגמון, ככה הוא היה עושה. כן, מה שמו, היה כל בחורה שהייתה צריכה להתחתן, הייתה צריכה ללכת אליו.
הוא היה יכול לראות אפילו אישה יותר מוצאת חן בעיניו, שתיש, לא משנה, היה לוקח אותה. היה לוקח אותה, אחר כך חזר אותה. היה כולו, הוא היה גם... הוא היה על סמים כל הזמן. על תמריצים כאלה. יש להם גיהנום לאנשים כאלה. פשוט לא יאומן. עכשיו, מתי שהתחילו למרוד בו, היה לו, הוא ישב על בארות של נפט. בארות של נפט. עכשיו, אלה, יש להם כסף, הם מרגישים שהם מלך העולם. הוא לקח מיליארדי דולרים. הלך, שכר שכירי חרב. כושים וזה שאין להם מה לאכול. ושיעבו את העם שלו. משהו לא יאומן. אבל לא עזר. זה לא עשה מהפכה, לא. אתה צריך להבין, היו הולכים, מגיעים אליו, ובינתיים מרססים אותם עם מטוסים. יש סרטון שמעניין את הבן שלו בחקירות. מעניין את הבן שלו, מיסיה. כן, בלוב. הרב, יש להם גיהנום לאנשים כאלו שהם גויים שבתים ונגמר הסיפור? זה תלוי. זה תלוי. יש גויים שיש להם גיהנום. ויש גויים שזה כמו בהמה. לא, הולכת לזה? אבל יש גויים שיש. נבוכדנצר, עם כל זה שהוא היה רשע ורוצח וכו', מחיה בית מקדש וכו'. הגמרא אומרת במסכת שבת שהיה לו גיהנום. נבוכדנצר. זה אותו גיהנום. יש להם גיהנום? כן, יש להם תיקון. יש להם גיהנום, ורבנו הארי כותב שגם הגויים, כן, אז יש בהם ניצוץ קדוש שהחיה אותם, ובגיהנום כל הרע מתקלה לגמרי, עד שמגיעים לניצוץ קדושה. ומה? ואז הניצוץ קדושה מגיע לגן עדן, וזה הפדיון שבויים. זאת אומרת, זה לגאול את הניצוץ קדושה. יש ספרים שכתוב ש... זה מה שרבנו הארי כותב בראשית פורים, מה שאומרים ברוך המן. מה זה ברוך המן? אדם צריך לשתות עד שאומר ברוך המן? אומר רבנו הארי, כן, אתה שותה ברמה כזאת שאתה מאבד את הדר, ואז מתי שאתה אומר ברוך המן, אז אתה יכול להאיר לניצוץ הקדוש שנמצא בתוך המן, ולגאול אותו משם. ואז מה, אז הוא מתקן? כאילו מה? הניצוץ הקדוש הזה נתקן. לא, הוא עצמו. אז זהו, אז אתה חושב שזה לא עצמו, זה לא עצמו. הוא, המן היה קליפה. קליפה הזאת הולכת לאבדון. אז הוא עצמו. אבל היה בתוכו ניצוץ קדוש. זה מסוד מה שכתוב מבני בניו של המן, לימדו תורה בבני בניו. זה מהניצוץ קדוש. אבל אפילו בבלעם, רבנו הארי כותב. בלעם, אחרי זה בנבל, אחרי זה אבן, עד שנתקן. עכשיו, מה נתקן? ניצוץ קדוש. לא הם עצמם. לא הטיפוס שהכרת. פנים חדשות בעולם. זה גם בבהמות? בבהמות זה תלוי, אם היה מגולגל שם איזה נפש מסוים. ואיזה בהמת מאה? גם, זה מה שבסוד, מה שכתוב שלעתיד לבוא כתוב בשם מתיר אסורים. מה זה מתיר אסורים? אומרים, מה זה בהמה שהיא אסורה? מה זה אסורה? אסורה זה קשורה. אסור, כמו מתיר אסורים. כמו שאומרים, אנחנו מברכים בבוקר, ברוך אתה השם, מתיר לך העולם, מתיר אסורים. כן? מתיר אסורים, שזה בעצם, כשבאדם היה ישן בלילה, אז כביכול האיברים שפשוטים. ברגע שהוא מתעורר, אז הוא יכול לפשוט את האיברים וכולי. כמון המר. לא היה מתיר אסורים. כתוב כמון המר, זה יוצא כמון המר. עכשיו, אז יצאנו מכאן שרבנו הארי כותב שהבהמות הטהורות, אז אפשר על ידי אכילה לתקן. כן. הבהמות האסורות זה לא שאין בהן ניצוצי קדושה. יש ניצוצי קדושה. רק זה קליפה כל כך חזקה, שגם שהקליפה אסורה שם, כלואה. כן. הניצוץ קדוש מחילה. הוא כלוא, אסור בתור הקליפה הזאת, שגם אם האדם יאכל אותה, הוא לא יכול לתקן שום דבר. כן. ולכן זה יהיה רק לעתיד לבוא. בכל דבר יש לי. או לדוגמה על ידי ביטול בשישי. בגלל זה כתוב הרי בעניין של אשרי יושבי ביתך, אז באות נון אין פסוק לאות נון. כתוב מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, ואחרי זה סומך השם. אין אות נון. למה? אומרת הגמרא, בגלל שבאות נון נרמז נפילה. נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל. ולכן לא רוצים להגיד את אות נון כי נרמז בזה נפילה. מה זה הנפילה? זה נפילת הכלים, נפילת המלכים. שזה העניין של הניצוצי קדושה.
אבל אם יש חתיכה של נבלה, שנופלת. שמתערבבה ב-60 של היתר, אז הכל בטל ב-60, ואז אפשר. כמו היום יש ינות, אז לוקחים כמויות אדירות של ענבים, לפעמים יש שם גם נחשים. את כל זה טוחנים את הכל, עושים מזה יין. גם הנחש שם ניחן. אני הייתי ינן, ואמרתי, תעצרו, כאילו, יש בפנים חרדון או משהו? אמרו לי, לא, זה בסדר, יאללה. יפה. יש אמרו לי, שואבים אותם, שואב. ויש כאלה שואבים וכולי. אמרתי, תוציא אותו. זיקיות, הכל שואב. גם מכבישים, הכל. אמרתי, איך זה? אמרו לי, לא. עכשיו, רבותיי, אני הייתי שם, אני ראיתי את זה. זה בריאה שלמה שמרסקים אותה. אבל לפני זה, ברגע שהיא מרוסקת, מרוסקת בעיה. לא זה. ב1,000 מעלות זה כבר לא... ברגע שהיא מרוסקת, היא כבר לא בגדר של בריאה. רק מה? יש גזירה דרבנן שלא מבטלים איסור לכתחילה. לכתחילה אסור. אז מתי יש גזירה לא לבטל איסור לכתחילה? שאתה יודע. מתי שאני מרסק בשביל לבטל את האיסור. זה אסור. כן. פה הם לא עושים את זה בשביל לבטל את האיסור. זאת אומרת, גם אם הענבים היו נקיים לגמרי ולא היה שום דבר, גם היו עושים יין. המטרה היא לא לבטל את האיסור, המטרה היא לעשות יין. רק אם במקרה יש שם איזה משהו, אז גם הוא ברוכי. לכן באופן כזה צריך להבין שהכל מתבטל. ואנחנו רואים שכמה שהדורות מתקדמים, והגאולה מתקרבת, אז הכל הופך להיות תעשייתי. הכל בכמויות אדירות. מבררים את הכל. היום כבר כמעט אין לך בגדים טבעיים, הכל סינתטי. כבר מוציאים מתחת האדמה מיני סוגים של ניילון ונפט וכו' בשביל ליצור בגדים. וככה גם בתעשייה וכו' והכל. למה? מכיוון שהכל הולך ונתקע. אז ממילא, איפה רמוז הבחינה הזאת של הנפילה? בסמך. סומך אדוני לכל הנופלים. למה בסמך? כי סמך בגימטריה זה 60. רומז לבטל ב-60. סומך השם לכל הנופלים. על ידי ביטול ב-60 אפשר לראות את הכל. אז זה לדוגמה בעניין הזה. חוץ מזה עוד יהיה תיקונים בעזרת השם יתברך, אחרי שמלך המשיח יבוא, אז יש עוד תיקונים שצריכים לעשות. אין תיקונים, זהו, ברגע שהוא מגיע, נגמר. כל מה שאנחנו עושים עכשיו זה רק הביאורים של האחור. אחרי שיבוא מלך המשיח, ימות משיח זה תיקונים. נבנה בית המקדש, מקיימים את המצוות שאמורות בתורה וכו'. כל הדינים, כהנים, לוויים וכו'. כל הקורבנות, קורבן פסח, שמיטים, יובלות, כל ההלכות שבתורה, כל המצוות שבתורה, הכל נוהג. והמשיח מתווספים הרי מקלט. כתוב ברבותינו המקובלים שכל מי שחילל שבת בשוגג וכו', וכל מי שהתחייב להביא קורבנות בזמן הגלות שלא היה בית מקדש, כולם חוזרים בגלגול וכולם צריכים להביא את הקורבנות לבית המקדש וככה הם מתקנים. ואז ימות המשיח צריך להיות, זאת אומרת ימות המשיח זה בעצם לסיים את התיקון. ואז ימות המשיח זה יכול להיות 40 שנה, 200 שנה, 240 שנה, 1000 שנים. יכול להיות שימות משיח זה גם יהיה כמו מזמן שנחם בית המקדש עד שיבוא מלך המשיח, ככה יהיה אותם שנים, שנאמר שמחנו כימות עיניתן. וגם יכול להיות שימות משיח זה יהיה 6,000 שנה. שב6,000 שנה הללו, לדוגמה שזה ימות משיח, ב6,000 שנה הללו עדיין עולם כמנהגו נוהג. רק מה? שיבוד מלכויות. אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שיבוד מלכויות. הרמב"ם כותב את זה. הכוונה רבותיי זה גמרא, מסכת סנהדרין פרק ח'. זאת אומרת שמה הכוונה? הכוונה היא שהאנשים עדיין נולדים, אנשים מתים. רק מה? יש מלך בישראל. מלך. וזה מלך המשיח. על פי התורה. ויש בית מקדש. וכל אומות העולם מכירים בעליונות של עם ישראל. ועובדים אותם. ומקיימים את כל המצוות שאמורות בתורה. ויש תחת גפנו, תחת תאנתו, לומדים תורה ועולים ומתעלים וכו'. עד שמסיימים את כל התיקון. ברגע שמסתיים ימות משיח, אז יש תחיית המתים. ואז תחיית המתים קמים עם גוף אחר, לא עם הגוף הזה, אותו צורה, אבל לא הגוף הזה, לא החומר הזה. אז איך? כי זה חומר שמתקלה. אלא זה חומר שמתקלה, זה חומר מגיע לגיל 40-50 מתחיל להתקמל. אלא קמים עם חומר אחר, עם צלם רוחני. עם הצלם הזה, בדיוק כמו המלבושים של האדם הראשון לפני החטא. וזה חומר שהוא לא מתקדם. וזה ימות משיח. אז לא ימות? בימות המשיח. אז רגע, אין מתים? ואז בימות המשיח מתקיימים כל הנבואות שכתוב בנביאים. דהיינו שעתידה להישאר את כל יום,
ויש את הבחינה הזאת של האדמה מוציאה גלוסקאות וכולי, וילדים בני 2 ו3 יהיו בדרגה של נביאים. זאת אומרת, רוחניות, מלא הארץ דעת השם. זאת אומרת, יהיה את כל השכר שכתוב בנביאים, כל הנבואות הטובות מתקיים בימות משיח. בימות משיח כמה זמן זה יהיה? אז אומרים רבותי המקובלים, הבן ישחי כותב בסוד ישרים שלא קיבלנו. כמה זמן זה יהיה. אבל מה שכן קיבלנו, שיהיה לזה סוף. ואז לתחיית המתים, ימי תחיית המתים. מה? שיהיה לזה סוף. תחיית המתים? כן. מה זאת אומרת? ואז אחרי תחיית המתים יש עולם הבא. עוברים לשלב אחר שזה נקרא עולם הבא. והעולם הבא, עולם הנשמות, כאילו. עולם הבא, אומר מרן הבן איש חי שכל המציאות מתבטלת, ואז יש מציאות חדשה שקוראים לזה עולם הבא, ושם עין לא ראתה אלוהים זה לא תש. אף אחד לא יודע מה יהיה. איפה גוג יש ומגוג? ספר ברית מנוחה של רבי מרימון הספרדי. הוא כותב מה יהיה עד 1009. הוא מסביר בכל עת. אבל עולם הבא, שזה אחרי תחיית המתים, עין לא ראתה אלוהים. זה 1,000 שנה, לא? זה לא 1,000 שנה? אין. רגע, ואיפה גוג ומגוג? הרב היה כותב שכל מה שאומרים 1000 השביעי, הוא אומר זה מושגים על פי הקבלה. בכל מה שהרב אמר, איפה נכנס פה גוג ומגוג? גוג ומגוג זה בזמן משיח בן יוסף. אז מתי זה? לפני משיח בן דוד. אז בתקופה זה שהרב... השלב הבא. מה, עכשיו? כאילו, ורק אחרי לא זה... חייב שיהיה גם, הרב. לא חייב שיהיה גם. לפני שיבוא משיח בן דוד, צריך שיהיה משיח בן יוסף. משיח בן יוסף הוא המשיח של מלחמות. הוא צריך להיהרג או שהוא לא צריך להיהרג? המתפעלים שלא יהיה. ואיפה יהיה כמו... וזה דוד עבדך, כתוב שמה יכוון שלא ימות משיח. ואיפה יהיה מקום לכל האנשים האלה? אם יש מיליארדים אנשים שכבר צריכים לחזור כולם בגלגול כדי להחזיר את כל הדברים. אתה מפחד לעניינים של מקומות? הבנתי. אני אתן לך כמה תשובות בדבר. א', קודם כל, גם היום בזמננו, האדמה, כן, גם היום בזמננו, היבשות, כן, מלאכת, היבשות, האדמות, הן עדיין לא מיואשות כולן, כן? אתה יודע איזה שטחים אדירים, שאין עדיין בני אדם שגרים שם? על מיליארדים של אז אנשים? טוב, רגע, יש לך סבלנות? אז יש, אל תדאג, יש עוד המון מקומות ליישב אותם. רוב האדמות היום בזמננו בכדור הארץ, הן עדיין לא מיושבות. זה אחד. שתיים, תעשה צילום לווייני לכדור הארץ, תראה ש70% מכדור הארץ זה מים. כן, נכון. אתה יודע מה זה, איזה כמות זאת? ואיזה כמות זאת? זאת אומרת, אז מספיק לייבש איזה אוקיינוס האטלנטי. איך יבש? יש לך... מי מייבש דבר כזה? לא ברור. הרים על המים, עוד יותר טוב. מיליונים עושים על המים. רגע, יש ספר שכתוב... בארץ ישראל שהיא קטנה, יש את הנגב, שבנגב אתה יכול את כל ארץ ישראל ישן. נכון. כל אחד יהיה דונם, 2 דונם. יש ספר שכתוב, אני לא יודע אם זה אמת. קיצור, מה אתה דואג? אתה דורש... לא, אני רק שואל, יש ספר שכתוב שכדור הארץ יגדל, ואז יש זה נכון? לא צריך להגיע לזה. בסדר? אם עולם הבא, זה לא 1,000 שנה, מה נגיד כזה מושגים שלנו, כן? אז משהו אחר. אז יכול להיות שכם משיח עוד... לא, משיח... 1,000 שעות, 200 שנה, לא יודע מה. אז רבי ידופתאי מסביר ככה. הוא אומר, משיח יבוא עד הסוף של 6,000, זה בטוח. זה לא מושגים אז שלנו. אני מסביר. כרגע יש לנו לדוגמה לעולם הזה, 200? כן, מקסימום 220 ומשהו. עוד 225 שנה. 240, לא? וכולם יודעים. תדע לך, אנחנו מתקרבים בעיטה, לסוף. 240, לא? איך 225? תפשי. אנחנו מתקרבים לסוף. תפשי נעים פעם. טוב, אני אקנוס אותך בסוף, תגיד לי. סליחה? אני אתן לך קנס בסוף. סליחה. עכשיו ככה, יוצא לנו מכאן רבותיי, שעכשיו אנחנו מתקרבים לסוף, אז כולם יודעים, כל המדענים גם יודעים, שכדור הארץ הוא בשלבים של הכחדה. כן, כולם יודעים את זה. אומרים לך, החומר מתקרב, כן. זאת אומרת, הם יודעים, הם רואים את האוזון, הם רואים את זה, הכל. להם אין הסבר, אין להם הסבר. אתה מבין, אבל אנחנו יודעים, כתוב במפורש בנביא, והארץ כבגד תבלה,
ושמיים כעשן נמלח. נגמר. הארץ כבגד תבלה, כמו שבגד הוא מתבלה. נגמר. עכשיו, שים לב. אז זה לגבי משיח. רק מה? כתוב שמשיח צריך לבוא בתוך 6,000 שנה. ואז, לכאורה, התחיית המתים יהיה באלף השביעי. פה הרב תאיה כותב שרגע, יכול להיות שיהיה ימות משיח, ויש דעה שימות משיח זה גם יהיה 6,000 שנה. אז איך זה מסתדר? אז הוא אומר שהאלף השביעי זה מושג. מה הכוונה? הוא אומר זה כמו לדוגמה, הוא נותן משל. הוא כותב את זה בפירוש שלו על עץ חיים. הוא אומר לדוגמה, יש עולים לתורה. הנה עכשיו עוד מעט שמחת תורה, אנחנו יודעים שמעלים את כולם, ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר. זה עליית שישי, נכון? אז אנחנו מעלים מוסיפים, מעלים את כל הבית כנסת. אז יכול להיות יהיה בית כנסת של 400 מתפללים. כל ה-400 מעלים אותם לתורה. מתי שכולם סיימו לעלות, אז מה אומר החזן? הוא אומר, טוב, שביעי יעלה בכבוד. ואז הוא עולה עליית שביעי. יבוא הילד, ישאל את אבא שלו, הוא אומר לו, אבא, מה זה שביעי יעלה? מה, הוא לא יודע לספור על המעגול הזה? עלו פה 400 איש עכשיו. זה השביעי. הוא אומר לו, בני היקר, כל ה-400 האלה שעלו, זה לא עולה בשביעי. מוסיפים. זה נקרא בסוד מוסיפים. אבל הוא השביעי, זה מושג, הוא השביעי. לכן הרב תאיה כותב שכל ימות משיח זה לא עולה בשם. לא משנה כמה זמן זה יהיה. ומתי שזה יסתיים, אז זה נקרא שמתחילים את האלף השביעי. וזה הכוונה שהאלף השביעי זה מושג. זה 6,000 שנה, ממש 6,000 שנה? אז אני אומר שמלך המשיח בעזרת השם יבוא בתוך 6,000 שנה. זאת אומרת, בתוך ה-225 שנים שנשארו לנו, יבוא. מתי בדיוק? אף אחד לא יודע, ושאף אחד לא ינסה לתת העריכים. ולא אכפת לי שמוצאים חוברות, ועושים גימטריה, ועושים פה, ועושים שם, ואומרים לך, שמע, משיח יבוא. אני אומר לך, בליין עד סוכות, תן לו עד שמיני עצרת שעה 4, אני אומר לך, הוא כבר פה. טיפח משפטם של חשבי קצין, כתוב. זה מה אומר ככה? אתה מבין, באיזה מישהו אומר לי, שמע, הרב אומר, זה קיבל שעון, הוא לא זז, עכשיו התחיל לזוז. די, נו, סיפורי אלף לילה ולילה. מה? לילה. די. מה אתה קשקשקשקש? כתוב שמלך המשיח צריך לבוא. ואני מאמין שהוא יבוא, ואני מחכה לו בכל יום שיבוא. מתי יבוא בדיוק? לא יודע. אם אתה שואל אותי, היה כבר צריך לבוא. אתה מבין? אבל הקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל. נותן לעוד אנשים לעזור ויש עוד תשובה לעולם. שנת התשובה, הייתה עכשיו. יוצא לנו מכאן רבותיי. לענייננו רבותיי. יש לי שעון דרול, מספרים שהיה איזה רבי אחד. רבי, אדמו"ר, חסיד. התעכב לסעודה שלישית וכו'. אתם יודעים, אצל החסידים עושים ככה טיש, לסעודה שלישית ככה. אז הוא התעכב, לא הגיע מהר. ואז כולם חיכו לו. מתי שהוא בא, אז החסידים שאלו אותו, רבי, למה רבי התעכב הרבה, מה העניין? ידעו שיש דברים בגו. אמר להם, אני אגיד לכם את האמת. היה אצלי עכשיו אליהו הנביא. עבד רעבים, אחרי מנחה. והוא אמר לי שהמשיח כבר צריך לבוא, ונשאר עוד קצת. אבל אני לחצתי עליו שלא יבוא. אמרתי לו, לא, תעכב את זה. תעשה מה שאתה יכול לעכב את זה. והוא אמר, למה? אבל אפשר זה. אני כבר רוצה לבוא לבשר. אמרתי לו, לא, אל תבוא, אני מתחנן אליך. וזה, פה ושם. ואז החסידים שאלו את הרבי, אמרו לו, רבי, למה? למה? הוא אמר, בגלל שיש עדיין נשמות נידחות, שאם עכשיו יבוא המשיח, לא יהיה להם תיקון עולמי. לכן צריך להמתין שיתוקנו עוד נשמות. אז אחד מהחסידים אומר, רבי, מה אכפת לנו עכשיו נשמות נידחות? שיבוא משיח! אז הרבי הסתכל עליו, אמר לו, מי אמר לך שאתה לא אחד מהנשמות נידחות? אמר, בסדר, תביא קיגר. זה מה שהם אוכלים. נכון, יש בכינות כאלה. אבל מה אני אגיד לך, יש הרבה מעשה. הרבי מבריסק לדוגמה, הגאון רבי יצחק זאב סולובייצ'יק, היה באחת מהמלחמות בקום המדינה,
היה הרבה עבודות. ואז היה הרבה צרות, ובא איזה מישהו לגריז, לגאון רבי יצחק זאב, בזכרו. הוא אומר לו, תראה כמה עבודות, כמה דם יהודי נשפך, אבל לפחות אם היינו יודעים שהמשיח יבוא בסוף המלחמה, אז היינו אומרים ניחא. אבל מי? ואז הרב מבריסק אמר לו, תדע לך שאני קיבלתי מאבא שלי, רבי חיים מבריסק, שאפילו אם היה יורד מלאך מן השמיים, והיה אומר לנו שאפשר עכשיו לקבל גאולה, ותמסרו נפש אחת מישראל. זאת אומרת שיהודי אחד צריך למות. ואז תקבלו גאולה שלמה ונצחית ואמיתית. הוא אומר, קיבלתי מאבא שלי שאנחנו מחויבים לדחות את הגאולה ושדם אחד של יהודי לא ישפך. וזה רבותיי השקפת התורה. למה? כי הראש ממשלה הראשון, כן, זה עם הקרחת שהלך עשה אחר כך עמידת ראש, אז הוא היה יכול והיה באפשרותו להציל מאות אלפים של יהודים. בזמן השואה. מאות אלפים, והוא לא, והוא מנע. ושאלו אותו, למה אתה לא עושה כלום? הרי יש לך אפשרות לקלוט להביא. היה אפשרות, רבותיי, עד שנת 1942 עוד היה אפשר להביא יהודים. הוא אמר, לא, זה טוב שימותו, כי בדם שלהם אנחנו נבנה את המדינה. וחוץ מזה, לא נעים לי להגיד את זה, אבל אמר את זה ראש ממשלה אחר עליו. מי זה היה? בגין. הוא אמר שהם נתנו ליהודים למות בשואה, כי הם ידעו שעל כל יהודי שנרצח בשואה, עתידים לקבל על זה פיצויים, כסף. ועם הכסף הזה הם השתמשו בשביל המדינה. ואתה יודע מה בגין אמר להם? בגין שהוא גם לא היה חרדי, אבל הוא היה איש יותר מוסרי. אתה יודע מה הוא אמר להם? לבן גוריון ולחברים שלו? הוא אמר להם, מתי שיגמר הכסף של 6 מיליון יהודים, איפה תמצאו עוד 6 מיליון יהודים לרצוח אותם בשביל לקבל עוד כסף? ככה הוא אמר להם. זה מתי אין תורה. אין תורה. תבינו, היה יכול לעלות חרדים, יהודים חרדים, היה יכול לעלות אותם. מה הוא אמר? הוא אמר, הפרות בקיבוצים יותר חשובות מהחרדים. כן, רבי סילר סיפר עליו. זה רבותיי, זה לא... אני חשבתי שהוא סתם. חשבתי שהוא סתם, כל פעם הוא אומר לי, בפדר, לא, הוא היה דמגוג. הוא צודק. הדמגוג, הוא ידע שהוא לא רוצה שיהיה ציסות, מרידות וכו'. הוא יודע הכל, לא אפשר לעבוד עליו. אבל הוא לא בא לקראת. הפוך. כל הערבוב של הדת והמדינה, זה הוא, למה? כי הוא רצה שליטה על הדת. בגלל זה הוא לא רצה שזה יישאר עצמי. טוב. לא היה מנהיג באותו זמן. למה לא היה? בטח שהיה. היה? היה מנהיגות, בטח. היה מנהיגות עוד לפני שהמדינה קמה. היה הכל. היה ארגונים, זה לא היה בצורה מדינית. טוב, לענייננו רבותיי. אומר רבנו חיים בן עטר, נמשיך. שיברך אותי אחד מהם. לכן לגבי שכין, לא היה אכפת לפרעה רבותיי שכולם יקבלו שכין, העיקר שהוא לא קיבל, אז זה בסדר, אז הוא לא ביקש ממשה ואהרון שיתפללו עליו. זין, מכת ברד, לצד שהרעים השם משמיים ונתן קולות ואש מן השמיים. נפלה עליהם אימתה ופחד שיעשה להם כמהפכת סדום ועמורה. ופחד ורעב לבבו ואמר השם הצדיק וכולי. רעב או רחב? העתירו אל השם וכולי. מה כתוב? ופחד ורעב לבבו. טוב פה חלק. איך כתוב אצלכם? פחד ורחב? מה כן. פתאום? לא, סתם שואל. צריך להגיד פחד ורעב. זה... בטעות דפוס, נו, מה זה משנה? כן, במנחת שי הוא מביא שם שיש נוסח פחד ורעב. גם ברד"ק בשורשים. טוב, בסדר. רגע. אצלי זה גרסה מתוקנת. הלב שלו התרחב, רחב לבבו, אתה מבין שזה... לא, זה לא נכון. לא, יש שתי גרסאות. הוא כותב פה שיש שתי גרסאות בפירוש אור החיים הקדוש. והוא אומר שהגרסה היותר מתוקנת זה רעב לבבו. מה פירוש רעב?
איך? זה לשון של בהלה. כן. גם אתם יכולים להסתכל לדוגמה לקמן בפרק ט' פסוק ל', אז אור החיים הקדוש גם כותב את זה. יש פסוק שאומר, מזה רעב וחומי רשת. איך? מזה רעב וחומי רשת כתם מרעי. השם בהמות שלח בו. כן, גם זה. כל זה, מה שהרב אמר. איי, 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 איי. מצוטט פסוק, הרב. מה כבודו אומר? מצוטט פסוק מישעיהו ס'. נכון, ושם בפסוק יש שתי גרסאות זה גם. אין מקום פעם. איך? איך הוא ידע? זה פסוק בתורה, בתנ"ך. בנביא. בנביא. לא, אבל אני אומר ששם בנביא. שם כתוב, אז תראי ונהר ופחד ורחב לברך. פרש רש"י, ובמנחת שי שם יש מנחת שי על הנביא. במנחת שי הוא עושה השוואת גרסאות. ובמנחת שי שם על הנביא הוא מביא שיש נוסח ופחד ורהב לברך. שתי... אני תמיד אמרו לי שהתורה משתנה ואין שום טעות. מה קרה לך? אפילו בתורה שבכתב יש שינוי בספר תורה ספרדי לתימני לשני. אבל מינור. מינורי מינורי, ספר תורה של תימני פסול לספרדי ושל ספרדי פסול לתימני. ויהי מנוע, ויהי מנוע. כן? פצוע דקה, אם נכתוב את זה באלף או נכתוב את זה בה'. יש עוד כמה וכמה שינויים. אבל אם יש שינוי של... לא רק זה, רק גם חסרות ויתרות אנחנו לא בגלל. אז זה משנה את כל הצו האלוקי, אם יש לי אותו פעם בתורה. כי אם... עוד פעם, יש כמו מסורת. שקורא בתורה קורא, אז כמו הנה שהיום היום. הוא אומר ויאמר, הוא משנה את כל התכלית של הדברים. מסורת. אז בדרך כלל זה לא שינוי משמעות, ולצערנו הרב יש הורקנו מכלי אל כלי, ויש גלויות, ולכן נפלו שיבושים בגרסאות. אבל כתוב לא תשכח בפזרון. לא תשכח, אתה יודע קדוש ברוך הוא שנייה. אבל תקשיב, יא חביבי, תקשיב יא אבויה, כל השינויים הם כמו שאמרת, באותיות וכדומה. במשמעות של הדברים אין שינוי. וחוץ מזה, עצם זה שאנחנו היום פה, כן? אחרי כל הגלויות וכל הפיזור וכל אומות העולם, ויש לנו עדיין את כל התורה ותלמוד בבלי וירושלמי ואת כל מה שיש לידינו, זה נס גלוי. איפה יש דבר כזה? עדיין, בחמישה חומשי תורה אתה צריך כאן בעיה. בחמישה חומשי תורה יש דבר שמו אין בעיה, אבל מה נעשה? שיש מסורות מסוימות. הרסת את כל הטעם האלוקי. טעות אחת שלא תחת. כל הישות האלוקית שעל התורה היא נעלמת. ככה אני תמיד הבנתי.